טוב, מסע אלחיר לג'מיע, ערב טוב לכולם. בדרך לפה חשבתי על השאלה, שאלת הלאום הישראלי. ואמרתי, למה קברניטי המדינה בחרו בשם הזה, ישראל? לפני כך חשבו לקרוא למדינה בשם ציון. דרך אגב, בהתחשבות בין היתר באוכלוסייה הערבית, עברו מציון לישראל. ופה בדרכי חשבתי, למה לא התחשבו בצורה יותר רצינית, וחשבו על דבר יותר משותף. למשל, סבא של ישראל הוא אברהם. לו קראו למדינה אברהם, אני חושב שכולנו יכלנו להרגיש שותפות מסוימת, שהרי הוא אבא של כולם. אבל בחרו בהנכד שלו, שהוא אבא של האומה היהודית בגלגול של עכשיו. ואנחנו נמצאים במקום כל כך ייחודי, כי השאלה היא לא רק מיהו יהודי, אלא גם מיהו ישראלי, וגם מיהו אזרח. כלומר, האם אני הערבי כן אזרח במדינת היהודים, נקודה? האם זו מדינתי? אני הערבי? האם היא הוקמה בשבילי אני? האם הייתה יומרה כזו אף באיזשהו שלב? ואני מסתכל עכשיו גם על אמל אסעד וגם על קריף, וגם אתה, דניאל. ואני חושב שהתנועה הציונית לא רק רצתה לבנות אומה במובן היהודי, אלא שהוא קרא לאמל אסעד דרוזי. ואמל מבחינה דתית הוא אכן דרוזי, אבל מבחינה לאומית הוא ערבי. בסעיף הלאום אצלו, זה עכשיו אין סעיף לאום בתעודת זהות, אבל מבחינה רשמית הלאום שלו הוא גם דרוזי בתוך מדינת ישראל, למרות שהלאום שלו הוא ערבי, כמוני אני, שנינו מהכרמל דרך אגב, שכנים. ואני מסתכל על קריף, האמת שגם הוא ערבי כמוני, מתוניסיה, אבל מדת משה. אני מוסלמי, הוא דרוזי, הוא מדת משה, אבל אנחנו ערבים. והמדינה הזו או התנועה הציונית אולי רצתה לבנות בהתחלה רק לאום אחד, אני רואה שהיא הצליחה לשבש כל מיני לאומים, ואני הפכתי לערבי ישראלי. ומי זה הערבי הישראלי מבחינת הגישה הממסדית הקלאסית? הוא כן ערבי, לומד את השירה הערבית לפני הנביא מוחמד, אחרי זה על תולדות חייו של הנביא מוחמד, אחרי זה החליפות הראשידין, בית אומיה, בית עבאס, ושם עוצרת ההיסטוריה. אנחנו לא לומדים מעבר לזה. אנחנו בתי ספר שלנו לומדים עד ללפני 1,000 שנה, אחרי זה אין כלום. מה היה פה בשנות ה-40, ה-50, בשנות ה-30, ה-40, אין כלום. אז אני ערבי משובש כזה, ערבי עם שורשים, אבל בלי היסטוריה קרובה. יחד עם זאת, אני גם ישראלי מעוות. כי הישראלי האמיתי של 100% הוא היהודי במדינת היהודים, ישראל. אז הערבי הישראלי הוא משובש מבחינה לאומית, והוא גם משובש מבחינה אזרחית. זה היצור שהממסד ניסה ליצור מאיתנו, אנחנו ערבים, דרך מערכת החינוך, דרך התקשורת. במידה ואני מגדיר את עצמי כערבי פלסטיני, הרי זה הדבר הטבעי ביותר. אני בן של אבא שלי, שנולד בשנת 44, והוא הבן של סבא שלו. הדבר הכי בסיסי, אני ערבי פלסטיני. יחד עם זאת, אני אזרח במדינת ישראל.
מה שאני מחפש זה להיות ערבי ב-100% ולהיות גם אזרח במדינה ב-100%. מצוין. ולא חצי ערבי ולא חצי אזרח במדינת ישראל. תודה, זו הגישה שלי מול הגישה הממסדית. יש לי מה להרחיב אחר כך? לא, אחר כך. תראה, תענה על שאלות. תודה רבה. תודה רבה. שכנעת.